לפני כמעט חודשיים אני העליתי קומה נוספת לכוורת של הדבורים. עכשיו יש לנו את הכוורת של המשפחה, ולמעלה את עוד חצי קומה שבעצם שם מייצרות את הדבש, ואני הולכת לפתוח לראות איך זה יתפתח. מי שזה מעניין אותו ממש מוזמן להצטרף. נתחיל בקצת עשן. טוב, שולה, עדיף שלא תהי פה עכשיו, לא זמן טוב. גם את, טלי, להתראות. רואה עכשיו בגלל שאני שמתי עשן, הן אוגרות מהר, ירדו למטה לתוך החלות כאן, אגרו דבש בבטן, וברגע שהן אוגרות דבש בבטן הן לא עוקצות, הן לא יכולות לעקוץ אותי, וככה אני יכולה בעצם לבדוק את הכוורת ולטפל בה במידת הצורך. זו חלה שאפשר לראות שהיא ממש מלאה בדבש, אבל הוא עדיין לא חתום. יש עוד מלא. בואו נבדוק עוד. איזה יופי. החלה זו כבר הרבה יותר כבדה. אפשר לראות שהיא ממש מלאה בדבש. בצד השני כבר חלק מהחלה כבר חתום, וזה בעצם מונע מהדבש להתחמצן ולהתקלקל. ככה זה נראה. חצי קומה של דבש, פה נמצאת בעצם קומת המשפחה, פה נמצאת המלכה שמטילה את הביצים, ואנחנו שמים באמצע רשת כדי שהיא לא תעלה למעלה ותטיל ביצים למעלה, כדי שזה יהיה האזור של הדבש. זהו סך הכל. מקווה שנהנתם.